היי, אני מיה מסיקה. ברוכים הבאים לצילומי השער שלי לפנאי פלוס. קרוב ל-15 שנה עברו מאז שמירי מסיקה הוציאה את אלבומה הראשון והפכה לאחת הכוכבות הגדולות בארץ, מעמד שהיא מחזיקה בו עד היום. קודם כל תודה. איך זה קורה? באיזה מרים היו פה ונעלמו ונשכחו, אני לא אגיד שמות, לא יודעת, היו גם תקופות ציר פתאום לא שמעת עליהם ולא שמעת עליהם שנים. אני קודם כל יכולה להגיד לך תודה. אבל אני לא יכולה, אני מניחה שזה קשור אולי לזה שאני לא רק זמרת, אולי לזה שהכוח שלי הוא בהופעות ועצמן, לא ביוטיוב ולא באינסטגרם ופייסבוק, לא, זה כאילו יש הרבה אנשים שיש להם מיליוני צפיות ביוטיוב ועד על הבמה. למרות ההצלחה הגדולה ואולי דווקא בגללה, בשנים האחרונות היא החליטה להסתכל על עצמה מבחוץ ולעבור תהליך של שדרוג עצמי. התחלתי תהליך של כאילו לקיחת אחריות, של כתיבה בעצמי, לשבת ולבחור אנשים שעובדים איתי, לקחת אחריות על ההופעה שלי, אני ממש מופיעה, וההופעות שלי נראות אחרת. יש התוכן בתוך מסכים, המוזיקה, I own it. חלק מהתהליך כלל גם פרידה, מקצועית בלבד, מבעלה המוזיקאי אורי זך, שהפיק עד עתה את אלבומיה. כמה זה תורם למערכת יחסים שזה קצת כזה לוקחים דעת הנחות? זה יוצר גם טיפה מתחים, כי כאילו היינו קצת כמו להקה. זה טיפה כאילו הלהקה התפרקה. וגם כשהוא עובד עם זמרים אחרים, זה נורא מעניין אותי, אבל אני גם מקנה, זה קשה לשחרר. כן, לא פשוט. מה, זה, זה מרגיש נבגדת כאילו? כן. עובד ממש. עם זמרת אחרת, צעירה יותר. צעירה יותר, וגם מלחינה וכותבת פי אלף ממני, וגם אימא לה. ואני מפרגנת, כי אני בן אדם מפרגן, אבל בפנים רוצה לדקור אותה. מירי מתחילה בימים אלה סיבוב הופעות חדש, ונמצאת בעיצומן של ההכנות, לא רק חזרות, אלא גם אימוני כושר אינטנסיבי. מתחזקת, כאילו, בשביל להיות נוכחת. זה יכול להיות שמרת גרם, אבל הנוכחות, אני גם רוקדת רקודי בטן, אני... הדבר הזה, הבמה דורשת כוח. ומה, היא לא דורשת רזון, היא דורשת סנטר. תראה, כמו כל אישה, בא לי להיות פצצה תמיד, אבל לא מספיק בשביל שאני אפסיק לאכול. העניין הוא רק הפיזיות שלי על הבמה, התנועתיות, לעמוד על עקבים, שעתיים, להחליף סמלות, לרקוד, להיות יציב, כאילו, לא, לא, לא להיות... זה דורש... כאילו, את הקור, זה מה זה הקור? זה דורש להיות חזק. ואפילו בתחושה, גם עכשיו שהצטלמתי, עם התחתונים האלה, תאמין, זה לא נראה טוב, אבל הרגשתי מהממת, זה מה שהיה חשוב. זה מה שספורט עושה לי, אגב. התחושה שאני, שזה שייך לי. הלוז שלה אומנם מלא וצפוף, אבל הזמן שמוקדש למשפחה, ובעיקר לשתי בנותיה, היא לא מוותרת. אני מקפידה לא להופיע ביום שישי בערב, וזה ממש מציל אותי. אם הייתי רק זמרת, אולי כן הייתי מופיעה ביום שישי בערב. אבל בגלל שתמיד אני עושה גם תיאטרון, גם טלוויזיה, גם וגם וגם וגם, היום שישי הזה, שהוא קדוש, המשפחה שלי, קדושה. זוכרת שלקחתי אותה מהגן ביום שישי ובכיתי, כאילו לא ראיתי, אתה יודע, אנשים הסתכלו עליי, בגלל שיש לי את בעלי המדהים, ומשפחה וצוות של אנשים שמאוד עוזרים לי, אז מה שאני יכולה לעשות זה להיות רק אימא. זאת אומרת, אימא שמגיעה, אימא שלי, אנשים שאני רואה, יש להם את הכביסות ואת הכלים, ולהכין אוכל, וזה, ואז אתה לא באמת עם הילד. אבל אז, אתה מבין, אני בתקופות האלה לא עושה כלום. אם יש לי שעה, אז אני שעה רק עם הילדה שלי, אני לא עושה כלום. אז את לא מבשלת ולא... כלום, כלום. רק משחקת עם הילדה, ואני אומרת, למה אתם משוחקים איתי? למה אתם כאילו מציקה להם? יש לי רק שעה, בבקשה תתייחסו אליי. יש לנו רק שעה, אז תמיד כאילו שעון ספירה לאחור. ואחרי כל ההישגים וההצלחות, מה היעד הבא? משהו שאנחנו לגמרי יכולים לסדר לה. ברוכים הבאים ליפים והנכונים. זה המקום הראשון שלכם. היי. זה מה שחשוב לך, מקום ראשון ביפים והנכונים? חלום. כן? סתם, לא, לא, אני צוחקת, אני צוחקת על עצמי. כל מקום ראשון, גם תיתן לי מקום ראשון בהורדת פח הזה ולזה, אני רוצה. אני אבד להיות מקום ראשון. מירי מסיקה, תודה רבה. תודה, נתראה ביפים והנכונים.